מדינת ישראל תכיר לראשונה במעמדם של רבנים שאינם אורתודוקסים. כך הודיע היום לבג"ץ היועץ המשפטי לממשלה יהודה ויינשטיין. זאת תשובת המדינה לעתירה שהוגשה לפני מספר שנים ודרשה להשוות בין מעמדם של רבנים קונסרבטיביים ורפורמים לאלה של האורתודוקסים. כך מוסר כתבנו גיא פלג. כתבתנו סיוון מרב מאיר מוסיפה כי הערכה היא שהתשלום לרבנים יבוצע דרך משרד התרבות והספורט, שגם שר הדתות יעקב מרגי מש"ס הודיע הערב כי מתבקש לשלם להם שכר דרך משרדו, הוא יתפטר.